אז שמעתי שיצאת לדייט, חבר. מה? שמעתי שיצאת לדייט. כן. עם מי? עם יד. עם... מה? עם יד, יצאתי לדייט עם יד. מה? מה, היה גוד טיים, אחי, היה גוד טיים, פינקתי אותה. אוקיי. נו, אז מה עשיתם הפעם? לקחת אותה לעוד מסעדות? כן. נו! אז מה, הראית לה? הראית לה את ה... ניסינו להתקרב. כן? כן. לאן נסתכל? לפה, לפה. בעיניים שלי. כן. אה, היי! ככה? לא, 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 עוד, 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 עוד. שמאלה, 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 שמאלה. אתה נראה טוב. דייט שני זה קשה. אה, דייט שני שלכם? כן, לא, דייט שני שלי בעולם. אה, אוי, נכון. נו, אז היה בסדר, לא? בטח זרם, ואחי, הכל בזכותך. נו, די. מי שיחק אותה? מי קנה פה את כל החוף שאני אהיה לבד? אתה יודע, זה בשביל אהבה. די, אתה... בשם של אהבה. אתה נשמה. אני מת עליך. אתה נשמה. אז בסוף מצאת אהבה חדשה. חושב שכן. היי, מה זה, לייק חדש? אחי, בוא! זונה! אני חושב שאהבתי אותה. אל תדאג, אנחנו נמצא לך את האחת. אני מקווה, אני באמת באמת מקווה.